מה קורה חבר'ה? ברוכים הבאים לפרק 3 בהכנה שלי לאליפות ישראל בסיבולת לשנת 2026. היום אנחנו ב-29 ליוני, התחרות קורית ב-31 ליולי במתחם קלימה בראשון לציון. זה אומר שסך הכל יש לנו עוד 31 ימים לתחרות. 31 ימים, כן. זהו, היום אז ביצעתי אימון במתחם קלימה. העברתי שם 2 אימונים בבוקר, אני מאמן שם. ומיד אחרי זה המשכתי לעוד אימון. ככה, אז את האימון עשיתי היום בשיטה של סולם יורד, לקחתי כמה וריאציות של תרגילים, כל פעם התמקדתי בווריאציה אחת, ביצעתי בהתחלה וריאציה קשה, אחרי זה לקחתי זמן מנוחה וביצעתי קצת מספר חזרות נמוך יותר, קיצרתי את הזמן מנוחה וזמן חזרות נמוך יותר, וככה ירדתי, עד שהחלפתי לווריאציה אחרת, שוב פעם, מספר חזרות גבוה, וירדתי מסט לסט. אז למה אימונים בשיטת סולם יורד היא ממש טובה לך? דבר ראשון, היא מאוד טובה לשיפור ביצועים. הרבה חושבים שבשביל שיפור ביצועים כל סט צריך להיות אותה כמות חזרות. אבל בעצם, כשאתה עושה כל פעם את אותה כמות חזרות בכל סט, לדוגמה 3 סטים של 8 חזרות, בסט הראשון כנראה לא הגעת לגירוי שאתה צריך להגיע אליו, הסט השני, יכול להיות שהוא היה לך, לא יודע, קשה, קל, תלוי בווריאציה שבחרת, והסט השלישי גם, יכול להיות שהגעת לכשל, יכול להיות שבכלל לא הגעת לכמות חזרות שרצית. אז לפעמים אנחנו רוצים לעבוד במעין RPE. RPE זה אומר כמה חזרות נשאר לנו בשרוול. אז אם אני עובד ב-RPE מסוים, יכול להיות שבהתחלה אני אעשה 10 חזרות, השני אני אעשה 7, וסט השלישי אני אעשה 6. ובעצם הגעתי אחלה נפח, אבל לא עבדתי באופן שווה בין כל סט. זה אומר שהשיטה הזאת היא גם טובה לפיתוח מסת שריר, כי אני בכל סט כנראה יותר קרוב לכשל. השיטה הזאת גם מעולה לעבודה על טכניקה. בהתחלה אני עובד בכמויות גבוהות, שקצת יותר קשה להתמקד בטכניקה, אבל אחרי זה אני רוצה לעבוד על חזרות נמוכות, שאני קצת יותר מפומפם, ושם אם אני נותן פוקוס טוב על טכניקה, הביצוע אמור להיות כמה שיותר חלק. מעולה, אז נתחיל באימון. כמובן שעשיתי את החימום הקלאסי שלי, קפצתי בדלגית, סובבתי מפרקים, תרגילים עם גומייה, בערך את כל התנועות בכל המישורי תנועה. אז התחלתי פה במתח דדסטופ, זה אפילו היה דאבל דדסטופ שיש לי עצירה מינימלית, שהמרפק שלי ישר, ועצירה מינימלית שהסנטר שלי מעל הבר. גם בשביל להבין את התנועה, גם עשיתי תנועה מהירה בשביל לחדד את מערכת העצבים. והנה עברתי לעליית כוח בלי החלק של הבר דיפס עם 20 קילו כדי לשמור על הסקיל הזה. עליות כוח עם משקל זה משהו שנהיה לאט לאט יותר בתחרויות, אז מאוד חשוב לשמר על הסקיל הזה. גם עם האימון זה לא העיקר שלו. מפה עברתי לתרגול של שלב המעבר עם 20 קילו, בעצם אפשר לקרוא לזה עליית כוח איטית, והתחלתי באימון. התרגיל הראשון שביצעתי זה 10 פעמים מתח לעליית כוח. עכשיו, בדיעבד הבנתי שעשיתי טעות שלא הכנסתי את התרגיל הזה לחימום שלי, כי זה פשוט תרגיל שדורש המון טכניקה, וצריך לבוא אליו חד, כי כל זווית קטנה שאתה לוקח את הגוף אחורה קדימה, משפיע על הביצוע. אז התחלתי ב10 מתח לעליית כוח, משם לקחתי 10 דקות מנוחה, ואז 8 מתח לעליית כוח, 8 דקות מנוחה, 6 מתח לעליית כוח, 6 דקות מנוחה, 4 מתח לעליית כוח. ועצרתי ב4. אז הנה רואים פה איך מביצוע לביצוע אני מנסה כמה שיותר לשפר את הטכניקה. המטרה שלי פה זה להיות מהיר, להיות כמה שיותר נקי ושלא יפסלו לי אף חזרה. ברוב הסטים של הסיבולת עושים את הטכניקה הזאת, וכנראה אסור ליפול מהמתח, כלומר זה set to one broken. אז אם החלטתי על מספר מסוים, אני באמת לא רוצה לרדת מהמתח עד שאני מגיע למספר הזה. ניסיתי לשמור פה על דגשים גם חשובים של להיות בפלקס שאני יכול עם הרגליים, זה עוזר לי להיות נקי יותר וליישר יותר את הברכיים, כי בסוף כל קיפול קטן יכול לפסול לי את החזרה, ואם אני פוסל באמצע set to one broken, זה יכול לגמור לך את התחרות, באמת ברמה כזאת. זה טעויות שמי שלא מתרגל מספיק, או מי שאין לו מספיק ניסיון, פשוט יכול לקרות לו, ויכול ללכת לך הסט על זה.
משם עברתי לשלישיית תרגילים, מתח לעליית כוח לבר דיפס. התחלתי ב-10-10-10, לקחתי אחרי זה 6 דקות מנוחה, אחרי זה עברתי ל-8-8-8, 5 דקות מנוחה, 6-6-6, 4 דקות מנוחה, 4-4-4, 3 דקות מנוחה, 2-2-2, דקה מנוחה, 2 דקות מנוחה, וזהו, עצרתי שם. וואלה, זה כבר היה חלק מאוד קשה. גם את זה, כל התרגילים, עשיתי את זה unbroken, גם בשאיפה נונסטופ. ההבדל בין unbroken לנונסטופ, זה שנונסטופ אתה עושה הכל רצוף גם בלי לעצור, אפילו לחכות עם המרפקים ישרים למעלה או למטה, ו-unbroken מותר לך לחכות עם המרפקים למעלה או למטה, פשוט אסור לך לרדת מהמות. כמובן שגם פה הקפדתי שהטכניקה שלי תהיה כמה שיותר נקייה, למרות ששרפו לי הידיים ברמות, המתחים בקלים הקוראים את הידיים. עברתי פה גם ל-666. מי ששם לב, התחלתי לרדת קצת יותר נמוך במתח, שזה קצת לשחרר את השכמות בירידה, כדי לתת ריפלקס, סוג של מתיחה כזאת, שלוקחת אותך למעלה. זה המאמן שלי נתן לי את זה כטיפ. הוא אמר לי שכשאני קצת יותר מדי מקובע עם השכמות, אני יכול לקחת את המתח אחורה, ולא בהכרח למטה, וזה יכול לפסול לי את החזרה בתחרויות מסוימות. אז אם אתה נותן שחרור קל, זה גם קצת יותר קל ואפשר להביא עם זה יותר חזרות, וגם אין סיכוי שיפסלו לי את החזרה. אז יישמתי את זה באימון, והאמת שזה עבד לי בצורה די טובה. אז אני מבסוט על השינוי הזה. אימון סולם יורד הוא גם נוח, הוא נוח מנטלית. כי ברגע שהצלחת את הסט הראשון, זה אומר שאתה יודע שאתה מסוגל, ועכשיו לעשות קצת פחות, מנטלית אתה בא לזה, וואלה אני מסוגל, אני יכול, עשיתי כבר יותר קשה, ועכשיו אני צריך לעשות פחות, אז אין לך פחד שאתה לא תצליח את הדברים. הווריאציה השלישית שהשתמשתי בה באימון, היא מתח לעליית כוח לבר דיפס, לחזרה למתח, גם רצף תרגילים שהוא מאוד טכני, כל מעבר צריך להיות יעיל, עם מינימום נדנוד, צריך לבוא כמה שיותר מדויק, זה מעברים שכבר תרגלתי הרבה, אז יצא לי באמת ביצועים די טובים. שימו לב, גם פה אני משתמש בכפפות, פשוט באמת כבר נקרא לי הידיים כמעט לגמרי. זהו, וואלה, אני ממש מבסוט על האימון הזה, אימון חזק, השקעתי בכל סט, והצלחתי את האימון במלואו בלי לשבור אף אחד מהסטים שתכננתי. מעולה, אז הגענו לסוף הסרטון, וזה היה הפרק השלישי בהכנה שלי לאליפות ישראל. תישארו לעוד פרקים, הולך להיות סופר מעניין והולך להיות תחרות באמת קשה ומעניינת, ברמה הרבה יותר גבוהה משנה שעברה. אני רוצה לספר שיש לי תוכנית ליווי שאני מלווה מתאמנים לשיפור חזרות ולהתחזקות בתחום הקליסטניקס. בעיקר בתחום הקליסטניקס סיבולת, זה אומר להצליח יותר חזרות של מתח מגבילים, לשפר הרבה יותר מרכיבים בכושר גופני, להצליח סקילים כמו עליות כוח ומעברים מעניינים שלא הייתם יכולים לפני. אז אם זה מעניין אותך, תשאיר לי הודעה ונתאם לנו שיחה. אז לכל מי שאהב את הסרטון וקיבל ממנו ערך, תירשמו לערוץ, תעשו לייק ונתראה בסרטון הבא.